אני רוצה לאחל ליהודית ולבעלה היקרים שיהיה לכם שנה טובה, שנה של עושר, שנה של בריאות, שנה של הצלחה, ושתמשיכו בנתינה שלכם. ויהודית היקרה, בשם כל הניצולי שואה, גם בבית החם וגם אנשים אחרים, אני רוצה להגיד שאת אישה מדהימה, שיהיה לך שנה טובה, ושילויים יברך אותך בהמון עושר ועושר את כל משפחתך, ותמשיכי להיות איך שאת. תודה. ניקול היקרה, אני מאחל לך שנה טובה, שנה של עושר, שכל משאלות ליבך יתגשמו, ושבעזרת השם תצליחי בכל מה שאת רוצה, ותמשיכי לעזור לנו, ושיהיה לך שנה טובה בשם כל הניצולי שואה. דוקטור יוגן בולר, אני מאחל לך שנה טובה, שנה של עושר, שנה של בריאות, ואני רוצה להגיד לך באמת, בשם כל הניצולי שואה, בשם כל העם היהודי, תודה על כל מה שאתה עושה, על החסד שאתה עושה עם הניצולי שואה, שאלוהים ייתן לך בריאות, לך וכל משפחתך, בשמי ובשם כל המתנדבים וכל הניצולי שואה. שיהיה לך שנה טובה. אני מאחלת לשגריר מירושלים יורדן בולר שנה טובה, ליהודית אני מאחלת שנה טובה. בוקר טוב. לקראת השנה החדשה אני מברכת את מר יורגן, גברת יהודית וגברת ניקול ואת כל השגרירות, אנשי השגרירות, בחג שמח, שנה טובה, הרבה בריאות ולהתראות. Dear friends, dear people, Judith, Nicole, and Jorgen, I wish you from the bottom of my heart, we all here, a happy new year, and everything I hope to be good and well, and peace in the world, and whatever will be, it's only good things to remember from us. Thank you very much and a happy new year. שלום וברכה. אני שרה זמיר מברכת מכל ליבי את יורגן, את יהודית ואת ניקול, שנה חדשה ומאושרת, שנת 2014, ומכל ליבי אני מודה לכם על כל הדברים הטובים שאתם עושים למעננו. אני סופי מברכת אתכם לשנה חדשה, את יורגן ואת יהודית ואת ניקול, שתהיו בריאים ושתמשיכו לעשות לנו דברים טובים, שנהנה ממכם כמו שאתם נהנים איתנו. שנה חדשה מגיעה, ואני רוצה להודות לך יהודית, לך יורגן ולניקול על כל מה שאתם עושים למעננו. תמשיכו להיות אילו אנשים טובים ושדואגים לכל מי שזקוק, ושתהיו בריאים ושיהיה לכם שנה פוריה טובה עם בריאות, אריכות ימים וכל מה שאתם רוצים. שנה טובה, חיה. שלום, אני מברכת בזאת את השגרירות הנוצרית בירושלים, שעושים עבורנו עבודה מאוד יפה, ובזכותם יש לנו את הבית הזה החם לניצולי השואה, ואני מברכת אותם שגם לאבא יהיו בריאים ויעשו מעשים טובים לטובת הכלל. בוקר טוב לשגרירות הנוצרית, ליורגן, יהודית וניקול, שנה טובה ובריאות טובה, ותמשיכו להיות נחמדות כרגיל בבואכם לבקרים. תודה, יום טוב. אני מאחל לשגרירות נוצרית בירושלים שנה חדשה טובה, ושיהיה לנו שלום ושהכל יהיה בסדר. השגרירות הנוצרית בירושלים, אני מברך אותם בכל טוב. קונסוליה נוצרית בעולם ובארץ בפרט, בירושלים. אחרי אנחנו נזכה שנה הבאה נוכל עוד פעם לשלם
מכל הלב, מכולנו מפה. אוהבים אותם, אנחנו מאושרים, והם נמצאים.